גורצקי מצד אחד עם 4 נקודות, עם ניצחון וטייקו מהעבר השני, אלון חרזי עם 2 תוצאות טייקו, שתיהן 1-1, רן שרייבר מוכן, הצהובים של ביתר ירושלים מוכנים, והם גם פותחים את המשחק החמישי במחזור השלישי, ביתר ירושלים מול הפועל עכו. אנחנו עוד נצטרך כאן לעשות היכרות עם האיש ששלח עכשיו את הכדור קדימה, אבל יש עבירה ראשונה ויש שריקה, כדור חופשי לביתר ירושלים. עומר אצילי הוא זה שהוכשל? כן, ואצילי, דיברנו על העדפה שלו ברכב על חשבונו של עומר נחמני, וזה בגלל התפוקה שהשחקן הזה יכול להביא. וכשאני מדבר על תפוקה זה שערים, בישולים וגם הדברים האלה, לשחות כדור חופשי באזור מסוכן, אזור של ביתה לשער, זה גם כבר תועלת ששחקן מביא. אנחנו רואים את אצילי מהאגף הימני עושה את הכניסה למרכז וקיבל כדור ארוך. ההגנה של עכו לא הספיקה להתארגן. בועט טוב, עושה מזה שער מהיר. השאלה היא כמובן, איך בונה הפועל עכו את החומה? לידור כהן ועומר אצילי בתוך החומה. פררה ליד הכדור, לא לוקח לעצמו טווח של ריצה, מתכוון לבעוט ברגל ימין. גורש דרוך בין הקורות, אין הבעיטה, וגורש שודף. מוטי, מה שהיה חסר בכדור החופשי הזה זה הספרי שלא סימן את המרחק של החומה, אבל הספרי הזה בתוך כמה שבועות יהיה בשימוש של בדרך. שופטי ישראל, כן, יש למה לצפות. כדור הקרן של ביתר ירושלים, קלאודימיר פררה ליד הכדור, כדור שטוח. שוב פררה, חיפש את לידור כהן, הכדור יהיה של ביתר. הנה הכדור החופשי של פררה, כן, גורש עושה את הדבר הנכון, עודף את הכדור, זה לא כדור שיכול להכניע את גורש. לידור כהן, נדמה לי שעמד ליד הכדור, ניחן בבעיטה יותר עוצמתית, אבל בסופו של דבר פררה לקח את הכדור. הנה לידור כהן, לא, סליחה, חנן ממן. חנן ממן כמובן עם הניסיון הזה, אבל ביתר פותחת כפי שהיא פתחה גם מול חיפה, גם מול באר שבע, דקות ראשונות, דוחפת קדימה, לוחצת ומנסה להשיג שער מוקדם. אם יש סמל בהפועל עכו זה הבחור הזה, דודו גורש, הקפטן של הקבוצה, בן 34, אחד משוערי הליגה הטובים שיש בעשור האחרון. אף אחד לא זוכר שהוא גם שחיק בקבוצה אחרת, אבל זה בסדר. בסך הכל גורש החמיץ עד היום בקדנציה הזאת של 7 עונות בהפועל עכו רק משחק אחד, וזה נפלא. כדור של יובנוביץ' קדימה, אבידור חיכה לו, דסה הרחיק. שלומי אזולאי ליעד לא ברור, נשען. שוב ביתר ירושלים, עכשיו בתוך הרחבה, אצילי מחכה לכדור הזה, אזולאי, תג המרחיק. 2-0 למכבי פתח תקווה מול הפועל רעננה. מי ששרוע על הדשא הוא שניר מישען.
בתיקול שם עם לידור כהן, מישן נפגע. לא הייתה פגיעה של פגיעה מכוונת של לידור כהן. מישן פותח עונה שלישית בהפועל עכו, בחור שגדל במחלקת הנוער של מכבי חיפה, שיחק בליגה הלאומית ברעננה, בבת ים, בכפר סבא. דיברנו קודם על הפגיעה של לידור כהן באצבע ידו. הנה אנחנו יכולים גם לראות שהיא חבושה, מיד נראה את זה שוב. הכדור הזה היה מיועד לאג'יץ', נמחק על ידי ארסו. אבידור מול דסה, אצילי בא, מחלץ יפה, והכדור יהיה של ביתר ירושלים. מחציות באשדוד ובנתניה, 1-0 באשדוד מול בני סכנין, 1-1 בנתניה מול קריית שמונה. אז אולי עם גלישה מאוחרת מקבל את הכרטיס הצהוב. כאן גלישה אל הכדור, צהוב מוצדק של ריין שרייבר. ספדסי הוא זה שחוטף מהרגל של אזולאי. אז אולי לא פתח טוב את המשחק, יש לו כבר שתי מסירות לא מספיק מדויקות. נדבר על זה בהמשך. בוא נהיה עם הכדור החופשי של הפועל עכו. אני רוצה לדבר איתך על שלומי אזולאי, כי נדמה לי שבשבוע הזה מעמיסים על הילד הזה יותר מדי. בסך הכל, בסך הכל, זה המשחק השמיני שלו בליגת העל, כשזה כולל איזה דקה אחת בהפועל פתח תקווה שהוא שיחק, ארבעה חלקיקי משחקים בהפועל חיפה, ובשלושה המחזורים האלה בביתר ירושלים. אתה יודע, אני אומר, בוא נחכה קצת, גם מבחינתו, גם מבחינת רף הציפיות. אנחנו מכירים את איבוד הפרופורציות בארץ, שאחרי משחק כזה ושאר, כפי שהוא כבש, ישר כתבות ו... 1001 סיפורים על השחקן, חובת ההוכחה עליו. נדמה לי גם שאקו שמה יותר לב אליו כתוצאה. דסה בועט! דסה כובש! ביתר ירושלים עולה ל-1-0! אלי דסה מקבל מתנה בתוך הרחבה ובועט פנימה. גורש נכנע. כן, נתנו מחמאות לגורש, אז הוא לא נקי בשער הזה, יכול היה לעצור, אבל שים לב ללחץ כאן על אבידור. אלי דסה מתנפל מצוין על יובל אבידור. דיברנו על כך שביתר לוחצת, היא עשתה את זה מול באר שבע. הנה כאן המגן הימני חוטף את הכדור לאבידור, שהוא שחקן כנף. אבידור מתלונן בפני ריין שרייבר על עבירה. אין כאן עבירה, יש עבודה מצוינת של דסה, שמנצל גם את זה שגורש לא היה מספיק עירני וכובש שער. הנה עוד שחקן שפתח עונה מצוינת, גם אלי דסה עם שני משחקים טובים, ועכשיו הוא גם מצליח לכבוש לראשונה העונה. הילד הזה רק בן 21, יש לו כבר 84 משחקים בליגת העל, זה המון, זה המון. והנבחרת הצעירה הוא שחקן הרכב קבוע בנבחרת הצעירה. זה השער השני שלו בליגת העל, את הקודם הוא כבש לפני שנתיים. אתם יודעים מה? ממש שנתיים, ספטמבר. לפני שנתיים לרשת של הפועל באר שבע בטדי בשוויון 1-1. ביתר ירושלים עולה ליתרון מהיר מאוד, שאולי... אתה זוכר איזה גול זה היה? גול נהדר. כן, כן, כן. ישבת לידי, לא? לא, ראיתי בטלוויזיה. אבל בכל מקרה זה הגול יפה. הנה אנחנו שוב רואים את ה... כאן אבידור מגיע, דסה חוטף, אין עבירה, חטיפה נקייה. ומה שיפה אצל דסה, הוא חוטף את הכדור ומיד מחפש את השער. גורצקי שביקש מהשחקנים שלו בכל משחק לפתוח בלחץ. הייתי בבאר שבע, ראיתי את הלחץ שלהם משניות הפתיחה, והנה כאן משחק הלחץ הזה וההתלהבות של השחקנים מביאים את השער. ביתר פתחו טוב. אצילי אל האגף, כהן מקבל את הכדור.
מה שיפה, ניר, שהחלוץ מאבד את הכדור והמגן כובש. אצילי! אין עבירה אומן רנשרייבר. הפועל עכו יכולה לצאת להתקפה. יש כאן עבירה של דסה על אבידור. ודסה רואה את הכרטיס הצהוב. יפה, תראה, תראה איזה פעולה יפה של אלי דסה. מחמאות לילד הזה. הוא עשה את העבירה, קיבל את הצהוב, כאן הכניסה המיותרת, האגרסיבית מדי. רנשרייבר שולף לו את הצהוב, הוא רץ ליובל אבידור, לוחץ לו את היד. כמה שחקנים בארץ ראית שעושים את זה? על זה מגיע לו שפו, וגם על הגול. אבל יש לי משהו להגיד לך שלא מגיע לו שפו לדסה. שני מחזורים ראשונים, הוא רואה שני כרטיסים צהובים. במחזור השלישי, הוא רואה את הכרטיס הצהוב השלישי. אתה מבין שבקצב הזה, הוא יצטרך, ביתר ירושלים תצטרך לוותר עליו בכמה משחקים. תראה, אני חושב שפה קורצקי עשה איתו שיחה. בעונה שעברה, אלי דסה בחלק גדול מהמשחקים לא שיחק. ישב על הספסל, בחלק מהעונה הוא גם היה פצוע. ו... אין לי ספק שקורצקי ביקש ממנו העונה להיות יותר אגרסיבי, לעשות יותר עבודה הגנתית, לחלץ כדורים, וזה בא לידי ביטוי בצהובים האלה כפי שציינת, אבל גם בא לידי ביטוי בשער מצוין עם לחץ טוב. אין עוד שחקן בליגה שיש לו שלושה כרטיסים צהובים בשלושה משחקים, ואיזה שלושה, עוד לא נקבע 2.5. ואנחנו רוצים עכשיו לרדת על הדשא ולהיות עם הדס גרינברג. תשמעו, אחרי שבשבוע האחרון קורצקי היה כל כך עם חששות לקראת המשחק הזה, אז כמובן שאחרי הגול הזה הוא שמח כאן מאוד. אבל אם יש משהו שבביתה ירושלים לא כל כך שמחים, אנו יותר נכון הבעלים אלי טביב, הוא התלונן לפני המשחק הזה שבביתה ירושלים קיבלו רק 100 כרטיסי נוער לקראת המשחק היום כאן באקו. את התלונות שלו הוא העביר ליושב ראש הפועל אקו רוני פרטוש, ובעצם אמר לו 50% מגיעים לנו כרטיסי נוער. פרטוש טען שממש לא, מדובר באחוזים נמוכים בהרבה. אני ביררתי את הדברים האלה, מדובר ב-50% שצריכים להקצות לקבוצה האורחת. אפשר לומר שעם כל ענייני הכרטיסים בשבועות האחרונים, כמה חבל שבעלים של קבוצות או יושב ראש של קבוצות לא יודעים כמה כרטיסים צריכים לתת לנוער. חן חן הדס, דקה 13 של המשחק, 1-0 לביתר ירושלים. אלי דסה, אלי דסה. הוא כובש השער וביתר ירושלים עם מטוביץ'. לא, יש איבוד כדור, ואג'יץ' הוא זה שמקבל את הכדור, כדור פנימה. יהיה כדור של ביתר ירושלים. כן, סליחי עם החטיפה, והוא גם זה שמגיע לאימות הזה עם קליימן, שבסופו של דבר קליימן הוא המנצח באימות הזה. אבל הנה חטיפת הכדור, הנה השיתוף בין אג'יץ' לסליחי, וכדאי לשים לב, שער השוויון בסכנין היה של אג'יץ', מבישול של סליחי, ואלון חרזי רוצה את הצירוף הזה בין שלושת השחקנים הקדמיים, אבידור, אג'יץ' וסליחי. 3-0 למכבי פתח תקווה מול הפועל רעננה. 3-0. מכבי פתח תקווה, 7 שערי זכות בשבועיים. כן. רן בן שמעון מחלק הוראות היום מהיציע. בעקבות עונש, נכון? היה שעל פי חוקי וופא אסור למאמן מורחק לחלק הוראות. כן, כן, כן. ראית מאיפה סימאונה רואה את המשחקים של אתלטיקו מדריד? כן, כן. כמעט כן. מהבית. בן שמעון הורחק לשני משחקים, וניר לוין תפס אותי ככה במילה שהוא נותן הוראות. לא נותן הוראות, מה פתאום? גם במחזור הבא, והמחזור הבא יהיה בעוד 3 שבועות, אנחנו יוצאים לפגרה. פגרה אחת של יום הכיפורים בשבוע הבא, בשבת. בפגרה של הנבחרת הלאומית שיוצאת למשחק חוץ ב10 בחודש ביום שישי מול קפריסין בקפריסין, ומשם טסה לאנדורה למשחק השני במוקדמות יורו 2016. גוטליב עם הנגיחה לידור כהן, משאיר את הכדור, הוא יהיה של ביתר ירושלים. ما
פנטוביץ'. אג'יץ' מחפש את אבידור, קליימן יוצא, יובנוביץ', אורי כהן, כהן, בוריס קליימן עם כדור שוער, בזבוז של סליחי, הייתה התקפה של ארבעה מול שלושה. בשני המשחקים הקודמים שבהם הפועל אקו סיימה בטייקו אחת, היא פיגרה, אבל היא פיגרה במחצית השנייה והיא שוותה במחצית השנייה, הפעם מקבלת שער מהיר. ואם היא ווינרית כמו שהייתה בשני המשחקים הקודמים, היא תחפש את השוויון. אצילי, קוראץ' בתוך הרחבה, מחכה לכדור הזה, אצילי רואה אותו, מייעד לו את הכדור, אבל הוא יוצא לחוץ, גם לידור כהן לא מגיע אליו. אז מה שהדס אמרה בדיווח לפני המשחק, זה שהיה החלטה מקצועית לגבי אצילי, על חשבונו של עומר נחמני, ואנחנו רואים שאצילי מאוד פעיל מפתיחת המשחק, סחט את העבירה על סף הרחבה, גם עכשיו הוא הוביל התקפה על אורי כהן, המגן השמאלי של אקו, וזה המאצ'אפ שבו קורצקי חושב שיהיה לו יתרון ומנסה להביא את הכדורים לאגף הימני. מחר בשמונה, בספורט אחת, הקבוצה היחידה שעדיין לא השיגה נקודות העונה הזאת, הפועל פתח תקווה, סוגר את הטבלה עם שבעה שערי חובה ושער זכות אחד, מתארחת בסמי עופר, אצל מכבי חיפה, שבטח בטח רוצה לתקן את הרושם שהשאירה ביום שני בטדי מול ביתר ירושלים. כהן, אבידור, סליחי מחכה לכדור הזה, גם הג'יץ' רוצה אותו, אבל אבידור הולך ומנסה לעשות את זה לבד. טועה, טעות גדולה אבידור, היה לו פה שתי אופציות מסירה, התקפת מעבר טובה של אקו, אחרי החטיפה תסתכל, 2, 4, 5 שחקנים מול 4 שחקני הגנה, אורי כהן בשמאל היה חופשי, אלון חרזי יודע שאבידור שוב קיבל החלטה לא נכונה. תראה, הטעות של אבידור בעיבוד הכדור בשער מול דסה גורמת לזה שעכשיו יש לו מוטיבציה כפולה להשיג שער בגלל הטעות הזאת. זה תחושה של שחקן שמנסה להחזיר לקבוצה שלו, אבל הפעם הרצון היתר שלו גרם לשגיאה. אלמוג שריד, אנחנו איתך ליד הספסל של הפועל אקו. טוב, אז אלון חרזי מאוד לא מרוצה מהדפוקה של ההתקפה שלו. טוען שלא יכול להיות שכבר 3-4 התקפות הם מגיעים למצבים טובים מול השאר, ואפילו ביתה אחת למסגרת לא יוצאת מזה. הוא אומר עליהם, אתם חייבים להיות יותר מרוכזים, יותר טובים בפעולה האחרונה, כאשר מי שסופג את מרבית הזעם זה יובל אבידור. לגביו חרזי אומר לו שהוא לא מספיק סבלני. אבידור מציל, מגיע לכהן, יובנוביץ', כהן, דורה, כהן, זהו אג'יץ' הבוסני, במחזור האחרון, בעונה שעברה כאן על הדשא הזה, כבש אג'יץ' שני שערים בניצחון של רמת השרון 2-1 על הפועל אקו, אבל הניצחון הזה לא הספיק.
פעמיים הוא הגיע לכאן עם רמת השרון, פעמיים הוא כבש צמד, פעמיים בניצחונות 2-1, אבל כל זה, שש הנקודות האלה לא הספיקו לרמת השרון שמבלה את העונה הזאת בליגה הלאומית. מטוביץ', כהן, טגה, אמיה טגה, אל אג'יץ'. בשבוע שעבר הוא כבש את השוויון לרשת של בני סכנין. אצילי, ממן, פררה קדימה, טגה יקבל צהוב כשהמשחק יעצור. אצילי, חיפש את קוראץ', פררה, ממן, הביתה הזאת הייתה של שלומי אזולאי, שמראה עוד מהיכולות שלו עם הניסיון הזה מרחוק. מזלו של גורש, הכדור הגיע לידיו. הייתה פגיעה של טגה שם במרכז המגרש, פגיעה גסה. שאלה אם ריין שרייבר זוכר את זה ויוציא לו כרטיס צהוב כשהמשחק יעצור. לפעמים הזמן מרפא, לפעמים לא. כן, אבל קורצקי כבר יושב על השופט הרביעי ומזכיר לו את זה ואומר לו, למה אנחנו קיבלנו שני צהובים, אזולאי ודסה, ואקו עדיין לא קיבלו צהוב? אנחנו עוד נחזור ונראה את העבירה הזאת שבוצע. בינתיים המשחק, הכדור מתנהל, וגם אם רן שרייבר רוצה להוציא את הכרטיס הצהוב, הוא כרגע לא יכול. כהן! אורי כהן, ממן לוחץ, יובנוביץ' כהן. הנה עכשיו ישלף הצהוב. למאיה טגה, מיד נראה את העבירה. ראית מה רן שרייבר סימן לו, שזה פעם שנייה. הנה, זו העבירה על חנן ממן, שבגינה קיבל טגה את הכרטיס הצהוב. עוד עבירה אחת הוא עשה לפני כן. מעוטטים לנו מהספסל של ביתר ירושלים, הדס גרינברג, אנחנו איתך. כן, אז מנחם קורצקי עצבני מאוד. נתחיל קודם בעצבים שלו על השחקנים שלו, על משחק ההגנה של הקבוצה. הוא טוען ששחקני הקישור הקדמי חוזרים מאוד לאט מההתקפה להגנה, וקודם כל על כך הוא גוער בהם, מבקש גם מלידור כהן וגם מקורץ' לחזור ולעשות עבודת הגנה. מעבר לכך, דן אוצ'ניקה, כוון הקרוב לקורצקי, פשוט מבקש ממנו להירגע בעקבות הצעקות שלו בדקות האחרונות. תודה עדס. ביתר ירושלים יוצאת להתקפה, קורת שופס לו עמדה בחלק הקדמי, לידור כהן בחלק השמאלי, והכדור הזה לא מגיע לאף אחד מהם. הנה, על זה דיבר קורצקי, מה שעדס דיווחה, תסתכל על החזרה, חמישה שחקני ביתר חוזרים עכשיו בקצב איתי, מאפשרים עוד התקפת מעבר של אקו, למזלו של... סליחי עם כדור נפלא לאבידור, אבידור מנסה לייצר מצב של ההפקעה, נבדל. אבל יש נבדל. מתי יעקובוב מסמן לרן שרייבר על הנבדל, ועוד איך היה. נבדל, אכן, נבדל. יובל אבידור, בכל הקבוצות שבהן הוא שיחק, הייתה לו בעיה של כניסה מוקדמת מדי לעומק. נכנס לנבדל, לא מסתכל על קו ההגנה. גם כאן זה היה יכול להיות מצב טוב של אקו, אבל אבידור היה בעמדת נבדל. ארבעת אלפים ומאתיים צופים באצטדיון טוטו באקו, וזה אומר שנשארו כאן 800 מקומות פנויים. אפשר עוד להזמין את האנשים, יש עוד הרבה זמן למשחק. תזמין! 25 דקות מהפתיחה. 1-0 לביתר ירושלים, שער בדקה השמינית של אלי דסה. שער שני למספר 2. שער שני בליגת העל כמובן.
הפוער העננה ממתיקה את הגלולה באם המושבות, 1-3, זכותה של מכבי פתח תקווה. דורה אל אבידור, הם הגיעו יד ביד מהפועל חיפה. ממן גם היה שם, אז אולי גם היה שם ככה בשנייה, פתאום ארבעה שחקנים שהיו שיחקו בפועל חיפה. שלומי אזולאי כמעט ולא שיחק שם, הוא היה בפועל חיפה, היה בעיקר שחקן ספסל, נכנס כמחליף, לא קיבל את ההזדמנות. לעומת זאת בראשון לציון 10 שערים בעונה שעברה מעמדת הקישור בקבוצת ליגה לאומית, קבוצת החלק התחתון של הליגה הלאומית. נפקד המחזור האחרון כדי לשרוד. כן, ועכשיו הוא פותח את העונה בצורה יפה מאוד בביתר. דסה פררה, דור של אזולאי הולך אל ארסו, ועכשיו אזולאי משתף גם את קליינמן במשחק. חיימוביץ', קליינמן, חיימוביץ', זביק חיימוביץ', שוב אל בוריס קליינמן השוער של ביתר ירושלים. לשניהם זו עונת הזדמנות, אחרי שבעונה שעברה זביק חיימוביץ' כמעט ולא שיחק, בוריס קליינמן התנדנד עם דני עמוס בשער של הפועל תל אביב. לשניהם זו הזדמנות מצוינת לפרוץ ולהוכיח את היכולות שלהם אחרי עונה לא מוצלחת. חיימוביץ', בחור בן 31. כהן מחפש את קוראץ' ו... גוטליב מרחיק לחוץ, זהו זרקו קוראץ'. אשדוד מבססת את היתרון שלה בעוד שער, 2-0 לזכותה מול בני סכנין. ונכון לעכשיו נדמה לי שאשדוד מוליכה את הטבלה עם 7-9. גם ביתר כרגע 7-9 עם הפרש שערים פחות טוב מאשדוד. כן. חיימוביץ', פררה, תראה את אקו, הם נותנים לביתר להניע את הכדור, אין שום לחץ. אני לא מבין למה הקישור והחלק הקדמי של אקו לא מתנפלים על מובילי הכדור של ביתר ונותנים להם את השטחים האלה ואת המרחקים, וזאת למרות שהמשחק כאן באקו ואקו בפיגור. אנחנו רוצים לרדת אל הדשא אל אלמוג שריד, כי אלון חרזי מתכוון כבר עכשיו לבצע שינוי בהרכב שלו. אלמוג, אנחנו איתך. טוב, אז אחרי כמה וכמה התקפות שחרזי גוער על עמי הטאג, גם בגלל פעולות הגנתיות לא טובות וגם בגלל חוסר אחריות בהתקפה ומסירות לא טובות, פשוט נמאס לו, הוא מקים את עדי קוסטנטיניוס מהספסל והוא יחליף את טאגה על רקע המקצועי. נדמה לי שבשבוע שעבר ניר לוין היינו שנינו משחק שבו המאמן ביצע חילוף כבר בדקה ה-30 של מכבי תל אביב מול הפועל רעננה, נכון? כן. אז חרזי אולי מחכה את פאקו, לפאקו זה הלך טוב כי בסופו של דבר הוא סיים את המשחק הזה עם 2-0 ו3 נקודות. אצילי אל קוראץ', המונטנגרי של ביתר ירושלים, משאיר את אורי כהן מאחור, עדיין קוראץ', כן, עבירה שם של לידור כהן, והנה יהיה עכשיו החילוף. טאגה יוצא בגלל חוסר שביעות הרצון וגם בגלל הכרטיס הצהוב שהוא קיבל. פאול
בטדי לפני שנתיים שהמאיה טאגה ניצח אותו עם שער 1-0. היום הוא כבר לא ינצח את ביתר ירושלים, והוא גם יורד מאוכזב מאוד בעקבות החילוף המוקדם שמבצע אלון חרזי. קונסטנטינוס נגיע ראשונה בכדור. גוטליב, דורה. אבידור משתחרר טוב. זה פשוט, אתה יודע, קופי פייסט למה שהיה בצד השני. דסה חטף לאבידור ועשה מזה שער. עכשיו אבידור חטף לדסה שלא היה עירני, אבל אבידור בזבז את ההזדמנות שלו, מסורבל מאוד מפתיחת המשחק. חטיפה טובה, דסה לא היה עירני. תראה, הנה כאן החטיפה הזאת, כאן הוא יכול היה לבעוט, יכול היה למסור לאג'יץ, לא עשה לא את זה ולא את זה. זה היה נראה כאילו יש לנו איזה חוב קטן לסגור, בוא נסגור אותו עכשיו. סיימנו 31 דקות, נכנסנו לדקה 32, ביתר ירושלים עם חיימוביץ', רואה דסה, הכדור הולך לדסה, מרים את הראש. בלונדון, טוטנהאם עולה ליתרון של 1-0 מול ארסנל, עכשיו בספורט 2. דרבי אחד היום בליברפול כבר הסתיים בטייקו אחת. פה אנחנו עם יתרון די מפתיע, אפשר לומר, של טוטנהאם. את הדרבי של ליברפול תוכלו לראות בהפסקת המשחק כאן. רעננה מצמקת ל-2-3 מול מכבי פתח תקווה. פתאום אני נזכר ב-4-4 שהיה מכבי פתח תקווה מול מכבי נתניה בשבוע שעבר. ועכשיו שוב מכבי פתח תקווה מעורבת בחמישה שערים. כמה טאגה מאוכזב. עונה שלישית שלו באקו, בחור שגדל במכבי נתניה וירד גם לליגה הלאומית, להפועל אשקלון. ממן. אצילי. כהן. אזולאי. מפלס דרך ובועד גבוה. בנערים של מכבי חיפה אז אולי שיחק עם ישראל זגורי, אחר כך בנוער כבר הוא שיתף פעולה עם מוחמד גדיר ועם בן רב, שוער המשנה של ביתר ירושלים, היום על ספסל המחליפים כאן. שיחק עם סינציהו סולליך, עם אייל גולסה. הוא עבר כמה קבוצות, אתה יודע, אמרנו שהוא הגיע לביתר מראשון לציון, לפני כן הוא הגיע לפועל הרצליה מליגה א'. אצל בני טאבק, הוא התאמן אצל בני טאבק. הפועל פתח תקווה לא כך ספרו אותו. לא, מהר מאוד הוא עזב שם, הוא שחק דקה אחת בדיוק נגד מכבי חיפה, ועבר לפועל הרצליה שהייתה אז בליגה הלאומית. אבל ראיתי הרבה מאוד משחקים שלו בעונה שעברה בהפועל ראשון לציון, ואכן יש בו משהו. בחור מחדרה, היה עושה את הדרך לאימונים של מכבי חיפה ברכבת, ובימים טובים יותר עם אביו, עליו השלום. קונסטנטינוס. סניר משען. כהן. אג'יץ' מחפש כדור עונשין מ-11 מטרים. רן שרייבר אומר לו קום קום מהר, וגם שורק עבירה לחובתו. הכדור יהיה של ביתר ירושלים. כן, אורי כהן, המגן השמאלי של הפועל אקו, גדל בנוער של מכבי תל אביב, עבר גם הוא כמה קבוצות והגיע לכאן לאקו. יש לו משחק התקפה טוב, הוא מספק את הכדור הזה לרחבה, אבל בסופו של דבר אין מזה מצב של אקו. אבל שחקני ביתר ובראשם עומר אצילי חייבים לשים לב ליציאות של אורי כהן קדימה. הוא יודע לסכן את השער גם במצבים נייחים, גם בביתות מרחוק. הנה אלי טביב, לידו יגאל אילל,
פועל כפר סבא לשעבר. שמשון. אבל כפר סבאי, ידידו של... הוא מאמן מנטלי. יגאל הלל עובד עם כמה וכמה שחקנים. הזכרת את אורי כהן שהיה במחלקת הנוער של מכבי תל אביב בדור מאוד מאוד מוצלח שכלל את מואנס דבור ואת דור מיכה ואת רועי קהד, את מרגוליס, אפילו את אלי דסה, הוא שיחק עם אלי דסה במכבי תל אביב, את בן בן יאיר, הוא באמת עבר, הפועל פתח תקווה, נס ציונה, קטמון, הפועל תל אביב. ביברס נדחו מול ביירן מינכן בליגת האלופות, בינתיים הקבוצה שלו גם ניצחה בליגה 4-3. ונדחו ממשיך לעשות חי. הקהל של ביתר ירושלים דומיננטי, שואב גם מדודרה ואנרגיות חיוביות מהיתרון שהשיג עבור הקבוצה הזאת בדקה השמינית של המשחק, המגן דסה. כהן, זהו כהן. יובנוביץ'. קונסטנטינוס מחזיר לו. כהן. של קליינמן. קונסטנטינוס נשען אל דורה. גוטליב גורש. אבידור! אבידור מהיר מאוד, כאן אנחנו רואים את התנועה שלו הפעם, הוא לא בנבדל, קבל את הכדור הארוך, אבל זה לא כדור שיכול להכניע את קליימן. חילופי מקומות בשלישייה הקדמית של אקו, עכשיו אג'יץ בשמאל, סליחי באמצע, אבידור בימין. דסה! צילי נשען. סליחי. קונסטנטינוס. אבידור הפעם מגיח מהאגף הימני. ממן. דסה. קוראץ'. ממן אל פררה. מטוביץ'. יובנוביץ'. ועדיין שוב פררה בתוך הרחבה. זה יהיה כדור קרן ואנחנו במהירות יורדים אל הדס גרינברג. במובן ההגנתי קורצקי עדיין כועס, זוזו, נו יאללה כבר, זה המילים שיוצאות לו מהפה בדקות האחרונות. הוא טוען שהשחקנים שלו מתגוננים, הולכים לאחור, מחכים להתקפות של אקו, והוא דורש יותר לחץ, לנסות לחטוף כדורים ולצאת להתקפות כמו שראינו. מעבר לכך נספר לכם בקצרה על אמנואל סני, בן 21, יושב כאן ביציע, קשר, שיחק בשנה שעברה בשוויץ, והוא הגיע להתרשמות בביתר. תודה, אנחנו מיד נראה לכם את סני, בינתיים אנחנו רוצים להראות לכם את כדור הקרן של ביתר ירושלים, כאשר כל שחקני הפועל הכל הוציא אחד, נמצאים בתוך הרחבה, והכדור מגיע לגורש.
כן, קורצקי רוצה להעמיק את הסגל שלו, לא רק סני מגיע להיבחן, גם אל רוי כהן, שכמעט ולא שיחק בעונה שעברה, נמצא בביתר ויכול להיות שיחתום. זהו סני. סכנין כובשת את השער הראשון לרשת של אשדוד, 2-1 באשדוד, ונותרה קבוצה אחת שהרשת שלה נקייה, וזו היא מכבי תל אביב, אם כי צריך כמובן לסייג שמכבי תל אביב שיחקה רק 180 דקות, וקריית שמונה שספגה היום, ואשדוד שספגה היום, כבר משחקות כמעט 3 משחקים מלאים. יובנוביץ'. דור של סליחי הולך לספדסיו. ספדסיו זה שחקן שלא פעיל מספיק, זה הקשר הקדמי שאמור לספק כדורים, לאיים על השאר, יש לו בעיטות טובות מרחוק, אבל לא ראינו כאלה עד עכשיו. אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לערוץ ספורט אחד בפייסבוק, להשתתף בבחירת השחקן המצטיין, אחד מכם יזכה בנופש בקלאב הוטל אילת. סובארו XV החדשה, מ-129,900 שקלים, כוכבית 6263. מעריב סוף השבוע, לחודש ראשון מתנה למצטרפים, חייגו כוכבית 24-28. קבוצת חג'אג' הבונה את מגדלי הארבעה, מגדלי המשרדים היוקרתיים בישראל. 3:30 לתוספת הזמן, זה האיש שכבש בדקה השמינית והעלה את ביתר ירושלים ליתרון של 1-0, אלי דסה עם כדור החוץ לעברו של אזולאי, כובש השער מיום שני, כובש השער שהחזיר את ביתר ירושלים לימים שמחים. הייתה איבוד כדור עכשיו של חנן ממן, עוד שחקן לא מדויק במחצית הזאת של ביתר, שתי ביתות שלו הרוגו כאן ציפורים מעל השער של דודו גורש, ניסיון מסירה עכשיו שלו לא היה מדויק, חייב להתעורר, יש לביתר שטחים, יש להם את הכדור, אקו לא לוחצת מספיק טוב, אבל ביתר לא מנצלת את זה מספיק לנסות להגדיל את התוצאה. חיימוביץ', 4-0 מטוביץ'. ביתר ירושלים מחפשת כבר את חדר ההלבשה, את כוס התה שמחכה לה שם. סכנין משווה מול אשדוד, 2-2. יש גולים, יש גולים, יש לנו ממוצע של 20 שערים במחזור, וזה טוב. נכון, רק 18 שערים במחזור הראשון, אבל היו 22 במחזור השני, ואנחנו בכיוון הנכון. כהן. דור של ספדסיו הולך ליובנוביץ', דורה בק מקבל, שוב דורה, אג'יץ', וואה, לדסה יש צהוב, דסה עם צהוב, צריך להיזהר. מה אתה אומר? רן שרייבר בא בטוב? אני אומר שהנה העבירה הזאת, תשמע, אם לא היה לו צהוב, הוא היה מקבל על זה כרטיס בוודאות. אין כזה דבר. יש כזה דבר. זה עבירה של צהוב. לא, אבל צודק רן שרייבר שלא מוציא את הצהוב השני. מה שכן, אני הייתי מציע לקורצקי לקחת בחשבון שדסה בסכנה גדולה מאוד לא לסיים את המשחק, כי הוא כבר עשה שתי עבירות על גבול הצהוב השני. ואנחנו דקה אחת לפני תוספת הזמן, עכו מנסה מהדקה הזאת, ואולי מתוספת הזמן לדלות משהו. ספדסיו. אורי כהן יחד עם דסה. אל הרחבה. אבידור. היציאה של קליינמן, הכדור שלו. ממן.
התוספת למחצית הזאת תהיה דקה אחת. וזהו הסימון של עמית אל נקווה. עכשיו אשדוד כבר לא ראשונים עם ה-2-2 הזה. כן. יובנוביץ', ספדסיו אל הג'יץ'. אנטוביץ' מגבה את קליינמן. טוב, אז אוטוטו אנחנו נשמע את השריקה. ביתר לא המשיכה לשחק בקצב שבו היא פתחה את המשחק, הורידה הילוך ברגע שהיא כבשה את השער, וחבל, יש לקבוצה הזאת פוטנציאל להראות כדורגל הרבה יותר טוב ואיכותי. אקו סתם לא הייתה מדויקת. הנה האיש שעושה את ההבדל, מנוסה אבל מאוד לא מדויק. יובל אבידור לא רק שאיבד את הכדור בשער של דסה, אלא גם היה מאוד לא מדויק בחלק הקדמי, והוא היה מעורב, היה פעיל, קיבל כדורים, אבל לא מסר כשהיה צריך, לא בעד כשהיה צריך, וכשבעד זה לא היה מדויק, ולכן החילוף הזה, סיידר הוא חלוץ, ולכן המערך של אקו לא ישתנה, שלושה ימשיכו להיות בחלק הקדמי. אלון חרזי פעמיים חזר מפיגור, גם מול הפועל חיפה, גם מול סכנין, מול הפועל חיפה זה היה עם מחליף, ציון צמח, אלא שהמחליף הזה נפצע וסיים את העונה. שיהיה בריא. אלון חרזי היה מהיר מאוד בחדר ההלבשה. השחקנים שלו כבר נמצאים על קר הדשא. רק עכשיו השחקנים של ביתר ירושלים מצטרפים. הם כנראה קיבלו קצת יותר הוראות ממנחם קורצקי לקראת המחצית השנייה, שבה ביתר ירושלים תשאף להגדיל את היתרון שלה כדי להיות רגועה, להוסיף לאלי דסה, שעכשיו מחליף כמה משפטים עם אורי אוזן, עוזרו של מנחם קורצקי באימון ביתר ירושלים. מנגד, מנוסה בתפקיד הזה, אורי אוזן שיחק מגן ימני, הוא מזהיר את דסה לא לקבל צהוב שני, כי הוא היה קרוב לזה. והפועל עכו תחפש כמובן את השוויון. יש לנו פה עיכוב בשריקת הפתיחה, ואנחנו מיד נתעדכן על ידי הדס גרינברג לפשר העיכוב הזה, אבל רואי רנשלייבר מעודכן, מעדכן את שני הכוונים שלו, ואוטוטו, אוטוטו, בואו נספור על קר הדשא, מלבד השוער קליינמן יש שניים, ארבעה שחקני קו אחורי, שני קשרים ושלושה חלוצים, כך הם ניצבים, זה ארבעה, שישה, תשעה, חסר שחקן אחד, ברירה, הדס גרינברג, מי ברירה. הוא ולמה? כן, מדובר בקלאודיו, מסתבר שבביתר טוענים שהוא עלה למחצית הראשונה עם אותה גרב, אבל השופטים התעקשו עכשיו שהם קלטו שהוא עם גרב שונה, ולכן עכשיו התעכבה פתיחת המחצית השנייה. אפילו קצת צעקות בין הצוות של השופטים לבין אנשי ביתר ירושלים, שמתעצבנים על כך שפררה בעצם לקח את זה ככה לאט לאט להחליף את הגרב הזאת, והנה עכשיו אנחנו גם את ריינשרייבר גם פונה אליו. זה כדורגל הישראלי. תודה, הדס, אנחנו גם נפנה מיד מצלמה לעבר האוהדים של ביתר ירושלים שחוגגים ביציע את היתרון הזה, ורוקדים ושמחים וחוגגים את הכניסה של השנה החדשה ואת היתרון שהשיג עבורם אלי דסה בדקה השביעית שמינית של המשחק הזה. אליאור סיידר בהרכב של הפועל עכו, שני חילופים כבר ביצע אלון חרזי. הפועל עכו היא זו שפותחת את המשחק. קונסטנטינוס אל מישען, גוטליב, יובנוביץ', גוטליב, מחפש את אג'יץ', לא מוצא אותו, ועכשיו הכדור הזה של סליחי נעדף לקרן. מה זה נעדף? עצירה מצוינת של קליימן, טעות בהגנה שם עם הכדור הראשון של פתיחת המשחק. הנה כאן השגיאה של מטוביץ', מטוביץ' וקליימן עם עצירה מצוינת. סליחי היה ערני לזהות את הטעות. כדור הקרן הראשון במשחק של הפועל עכו, ועכשיו קליינמן בין הקורות, והכדור ננגח
לחוץ, והוא יהיה של ביתר ירושלים. הנגיחה הייתה של סיידר. פררה אל מטוביץ', הקפטן של ביתר ירושלים. קורץ' מאבד. פועל אקו נראית יצא קצת יותר נחושה מחדר ההלבשה למחצית השנייה. מה עשה שם חרזי? מה אמר לה? לשחקנים שלו. קורץ'. גוטליב. שברה הכדורי של הפועל אקו. עכשיו קונסטנטינוס בועט. ניסיון טוב, קונסטנטינוס שנכנס כמחליף, מנצל את הזריזות והמהירות שלו. הוא נמוך, אבל זריז מאוד. מייצר את המצב, הכדור לא למסגרת, אבל פתיחה טובה לחניכים של אלון חרזי במחצית השנייה. עדי קונסטנטינוס קיבל בעונה שעברה כמה וכמה הזדמנויות בהרכב של מכבי חיפה, בשלהי העונה בעיקר. וגם העונה הזאת יצאה איתה למחנה האמונים והתכונן איתה לליגה, אבל עכשיו הוחלט להשאיל אותו כדי לקבל דקות משחק, ואם ירשים יחזור שוב למועדון הירוק. אנחנו מדברים כאן על שחקני בוגרי נוער של מכבי חיפה, מכבי תל אביב. המנגנון הזה של השאלה הוא מנגנון נכון וטוב. הרבה קבוצות נהנות מהשחקנים המושאלים האלה, וזו הזדמנות לשחקנים להראות את יכולתם ואולי לחזור לקבוצת האם שלהם. קחו למשל את אדי גוטליב, הבלם של הפועל הקור, היה גם בנוער, גם במחלקת נוער של הפועל חיפה, גם במחלקת הנוער של מכבי חיפה, גם במחלקת הנוער של נווה יוסף, אפילו שחק בנוער של הפועל הקור לפני שהוא פץ אל קבוצת הבוגרים. זהו גוטליב. יובנוביץ', קונסטנטינוס, דסה, פררה. הברזילאי מוצא את מטוביץ' והסרבי של ביתר ירושלים קדימה. כהן, אבל יש שליקה, לידור כהן היה בנבדל. התלהבתי מאוד מלידור כהן במשחק מול באר שבע, משחק הפתיחה, עשה כמה דברים יפים. היום הוא לא מספיק מורגש. כאן הוא נמצא בנבדל. במחצית הראשונה לא ראינו אותו מספיק מעורב ופעיל. גם הוא חייב להתעורר. אחרת יש חשש להחלפה של קורצקי, שעדיין לא ביצע אף חילוף. וקיבל השבוע לסגל שלו את תומר סוויסה, שיושב כאן על הספסל. לא פתח עם עומר נחמני, שפתח בשני המשחקים הראשונים. שתי תוצאות סיום! מכבי נתניה מפסידה 1-2 לקריית שמונה, ואשדוד מסיימת בטייקו 2 עם בני סכנין. נתניה שבוע שני ברציפות שומטת יתרון. אבל בשבוע שעבר זה היה 4-4, לא הפסידה. כן. הפעם היא הפסידה לקריית שמונה. להתחיל לחפש את הטבלה, או שביתר ירושלים כרגע במקום הראשון? לא, קריית שמונה במקום הראשון. קריית שמונה יש לה הפרש שערים פלוס 4. כן. גוטליב! ספדסיו? פדסיו משחק רחוק מקו ההתקפה, לא מספיק מעורב. אקו צריכה אותו לאיים על השער, להפעיל את החלוצים. גוטליב. שלומי אזולאי שלח את הרגל, יצא לחוץ, הכדור של הפועל הקוס, ניר מישן עם הכדור. ספדסיו, גוטליב,
15 שערים יש בה, הסתיימו בארבעת המשחקים שכבר הסתיימו. אנחנו עם השער ה-16 כאן, תפוקה בהחלט טובה. כדור של ספדציו בידיים של קליינמן. אלה הניסיונות שהוא צריך לעשות. ניסיון טוב שלו, קליינמן מסתדר עם הכדור הזה, אבל ספדציו עם בעיטות טובות, צריך להאים יותר על השער וגם למסור לשלישייה הקדמית שלא מופעלת מספיק. הסתיים הדרבי בלונדון, 1-1 בין טוטנהאם לבין ארסנל, טוטנהאם צעדה ביתרון, התותחנים ישבו. הנה יוסי דורה בקפיצה לכדור, שולח מרפק לפניו של אזולאי וחוטף את הצהוב. מתיים משחקי ליגה יש ליוסי דורה, אפילו לא שער זכות אחד. הוא קשר אחורי שעושה עבודת הגנה, שחקן מאוד טקטי, ממושמע. ביום כזה אתה אומר לי כשהמגן כבש. התרומה שלו להתקפה בדרך כלל, גם כאן, גם בפועל חיפה, מזערית. הדס גרינברג, אנחנו שוב איתך. כן, טוב, קודם כל אחרי ההתקפה האחרונה שהייתה לאקו, סזר פשוט צורח לכיוונו של קורצקי, הוא מבקש ממנו להעיר לשחקנים על כך שהם לא עוזרים להם בהגנה, ממש צרחות, ומיד לאחר מכן. רגע, בואי נהיה עם אזולאי, שמנסה להשתחרר ולהכין לעצמו מצב של הפקעה, מסתובב, קשה לו. ואפילו כדור קרן הוא לא משיג. כן, הדס. אז רק אשלים ואומר, מיד לאחר מכן מחליט קורצקי לבצע חילוף. עומר נחמן יהיה זה שייכנס בעוד מספר רגעים. לידור כהן יהיה זה שייצא. ועוד צפיח קטן מחדר ההלבשה במחצית. דסה כמה וכמה פעמים מוזהר על ידי קורצקי בעקבות הכרטיס הצהוב שיש לו. תודה לך, זהו פררה עם כדור עומק אל הצילי. ממן אל כהן, לידור כהן, ממן. עכשיו יבוא לו החילוף. לידור כהן יוצא, עומר נחמני נכנס במקומו. החודש הבא נחמני יהיה בן 21. תראה, לידור כהן לא מרוצה מהחילוף, תסתכל על שפת הגוף שלו, על הצורה שבה הוא יוצא, אבל אין לו לבוא בטענות אלא לעצמו, לא היה מספיק פעיל, לא היה מספיק מעורב. משחק פושר שלו, ראינו את הפוטנציאל שלו מול באר שבע וגם קצת מול מכבי חיפה. סך הכל אני חושב חילוף טוב של קורצקי. נחמני גדל בביתר ירושלים, בשנה שעברה הוא שאל למכבי הרצליה, לא עשה שם שמות, שער אחד. שער אחד, כן. לא פתח באף משחק ליגה, בליגה הלאומית, כן. אג'יץ' מטוביץ'. בשני המשחקים הקודמים הוא פתח בהרכב, אבל הוחלף. היום הוא נכנס כמחליף. תשמע, מוטי. אתה זוכר את פתיחת המחצית השנייה של ביתר מול מכבי חיפה? המחצית הסתיימה ב-0-0. הם פתחו את המחצית השנייה כאילו שיצאו מלואה של תותח. הגיעו להזדמנויות, בסופו של דבר כבשו את השער. כאן, דווקא כשביתר מובילה, היא הולכת לאחור, מאפשרת לאקו לשלוט במגרש. לא נראית כמו מי שראינו מול מכבי חיפה. משען! ההגבהה שלו לא מוצאת כתובת נכונה בכדור הזה של בוריס קליינמן. מישן. קוראץ' ויבנוביץ'.
גוטליב נשען, קונסטנטינוס לא מוסר טוב, אצילי משתלט על הכדור, אבל אף אחד לא מגיע אליו, יובנוביץ', גוטליב. משען. ספדסיו. מקבל בחזרה. דסה. גוטליב, דסה, אל קליין. כל אחת משתי הקבוצות האלה כבשה בכל מחזור שער אחד. זה בדיוק מה שהפועל אקו רוצה בשלב הזה של המשחק. נשען. עבודה מצוינת של אזולאי בבלימה הזאת. ממן, אל קוראץ', המונטנגרי מאבד והכדור של הכל. המונטנגרי מאבד והמונטנגרי פשוט לא טוב הערב. משחק לא טוב שלו, יש לו שער אחד, כבש בפנדל את השוויון מול באר שבע, אבל אנחנו לא מרגישים אותו. קוראץ' הוא שחקן שצריך שיעבדו בשבילו, ייצרו בשבילו מצבים. הוא לא שחקן יוצר שיכול לעבור שחקן או לבעוט מרחוק, שחקן רחבה שכרגע בגלל היכולת הפושרת של ביתר לא מופעל ולא מורגש. הכדור של סליחי הולך לאליאור סיידר, חוזר לסליחי, והגנה של ביתר ירושלים משתלטת, מסתדרת, דסה מוציא אותה עכשיו להתקפה מהאגף הימני, מקבל את חוק היתרון, וביתר ירושלים ממשיכה עם קוראץ', עם ממן, נחמני משמאל, ממן הולך על ימין, והכדור של עומר אצילי בידיים של גורש. הנה התקפת מעבר טובה של ביתר, כאן ממן מגיש נכון לאצילי. שלא מנצל את המצב הזה, אבל ביתר צריכה לנצל את היציאה של שחקני אקו קדימה. יש לה שטחים, יש לה אפשרויות לצאת להתקפות מתפרצות מהירות מהצד השני. והקהל מרגיש שזה מה שביתר מתחילה לעשות ודוחף את השחקנים שלו קדימה. יובנוביץ', גוטליב. ספדסיו. יובנוביץ', משמאל המגן אורי כהן, מקבל עכשיו, אצילי בא כדי להקשות, מוצא את סיידר, ואצילי נשאר עם הכדור. הילד הזה מראשון לציון עושה עבודה טובה. קונסטנטינוס. אג'יץ' אל הרחבה, והנגיחה של סליחי לחוץ. הנה שיתוף הפעולה השני וצ'אר השוויון מול סכנין, התחיל לפעול גם כאן. ההגבה של אג'יץ' טובה, סליחי לא מוצא את המסגרת בנגיחה, אבל עוד ניסיון טוב של אקו. חילופים של חרזי העירו קצת את השחקנים שלו,
יש גם שינוי במערך, אקו עכשיו עברה לשחק עם שני חלוצים, אפשר לראות את אג'יץ' וסליחי כחלוצי חוד, רביעת קישור עם שני שחקנים באגפים, סיידר בצד אחד, קונסטנטינוס בצד שני. מור שקד עומד להצטרף למשחק של ביתר ירושלים, בחור בן 28 שמלבד דקה אחת בבאר שבע לא שיחק בליגת העל אף פעם, עבר הרבה קבוצות בליגה הלאומית. רגע, בואו נהיה עם אמן ששולח כדור לרחבה, דורה, משען, פררה, יש נגיעת יד, הכדור יהיה של הפועל הקור. אני לא בטוח שזה לא היה בכתף, לא בטוח. רומור שקד שיחק בליגה הלאומית במקומו, הוא נכנס במקומו של ממן, שיחק בליגה הלאומית בביתר שמשון, במכבי באר שבע, ברמת השרון, בנס ציונה, ברעננה, בראשון לציון. בשלהי העונה שעברה גם לא שיחק כבר בראשון לציון בעקבות איזושהי תקרית עם המאמן שרון מימר. הגיע לביתר ירושלים והנה הוא מקבל זמן סביר מאוד כדי לשחק בליגת העל. כן, והשינוי עכשיו בקישור של ביתר הוא שמור שקד שנכנס משחק לצידו של פררה כקשר אחורי, ששלומי אזולאי מוסט, מוסט מעט קדימה לקישור הקדמי. השינוי הזה שקורצקי עושה הוא כבר תגובה לשינוי שיטה ולחילופים שעשה אלון חרזי. 4-4-2 של אקו זוכה לתגבור הקישור האחורי עם מור שקד. ראיתי את אלי טביב לפני המשחק, היה לו המון מצב רוח. עוד שער אחד של ביתר ירושלים, גם למנחם קורצקי יהיה המון מצב רוח. בינתיים אקו היא זו שמחפשת את השוויון. דקה 64, גוטליב, משען, גוטליב. קונסטנטינוס, עוד כדור קרן של הפועל הקו. יובנוביץ' עשה את הדרך מהקו האחורי ונמצא בתוך הרחבה, קליינמן מגיע אל הכדור וקולט. אתה יודע, אחרי כל הסיפור עם אריאל ארוש והסכסוך עם ביתר, אנחנו רואים שבביתר הביאו את קליינמן וזה רכש טוב. הוא שוער מוכשר אחרי כל מה שעבר בהפועל תל אביב. כן שוער ראשון, לא שוער ראשון, כן דני עמוס, לא דני עמוס. קליינמן מקבל כאן את עפודת השוער הראשון, ועד עכשיו לפחות מפגין יכולת טובה, נותן הרבה מאוד שקט וביטחון לחלק האחורי של ביתר. גם מנחם קורצקי היה שוער, אם לא ידעתם. יצא לך להכניע אותו או שהוא ילד? לא, לא שיחקתי נגדו. עד כמה שאני זוכר. לא, לא שיחקת נגדו. שיחקת, שיחקת בלבל, בלבל הגבוה, הוא גם צעיר, והוא לא תמיד שיחק בליגה הראשונה. הנה הזדמנות לעשות 2-0, והכדור של הצילי עולה גבוה. מהר, נחפז. היה לבד לגמרי, יכול היה לקחת את הכדור, עוד נגיעה קדימה. הנה הטעות בהגנה של אקו, אין חיפוי לקפיצה לגובה הזאת. אצילי ממהר מדי, במקום להתקדם עוד 3 מטר ואז לגלגל פנימה. יכול היה להגיע לתוך הרחבה, לשאול את גורש, לאיזה פינה אתה מעדיף? שמע, מדברים על אצילי כפוטנציאל, יש לו, הוא שחקן מוכשר, אבל עדיין הכישרון הזה לא פרץ, הוא צריך
מצבים כאלה הוא חייב לכבוש. בעונה שעברה ישב הרבה על הספסל בביתר, בעונה שעברה הוא נרכש מראשון על ידי ביתר. זאת צריכה להיות עונת הפריצה שלו. ביתר של היום, קבוצה שנותנת הזדמנויות לשחקנים כאלה, אבל אצילי חייב לנצל את ההזדמנות הזאת שהוא קיבל כדי באמת לספק את הסחורה. הבמה הראשונה שלו בליגת העל הייתה כמובן זו של הפועל ראשון לציון. הספיק לשחק בעונה שבה שיחקה הקבוצה לפני 3 שנים. יש גם לדעתי איזה גול בגביע אולי נגד ביתר, אצטדיון רמת גן משהו? היה משהו כזה, נכון? היה. אלמוג שריד, אנחנו איתך. טוב, אז אלון חרזי יעשה חילוף אחרון, יכניס את שחקן הרכש אמיר אבוניל במקום סניר משען ויעבור למערך של 3 בלמים ושני מגנים משני הצדדים תוקפים. יובנוביץ' מני, מטוביץ', שקד, מטוביץ', אזולאי, מטוביץ', מחצב לראות את ביתר מדקה שמינית משחקת רק כדי לשמור על השער ולא עושה שום דבר, לא יוזמת כדי לנסות להגדיל את התוצאה. הופעת בחורה בהפועל עכו, הגיע אלינו הפועל חיפה. והחיפאים משתלטים על המשחק הזה בצורה אבסולוטית. דורה. ספדסיו. גוטליב. קונסטנטינוס. קליימן יוצא וקולט. טוב, בעצם אלון חרזי שינה עכשיו את המערך ל... סוג של 3-4-3, 3 שחקני ההגנה שנשארו, 2 שחקני אגף, עוד 2 קשרים ו3 שחקנים בקו הקדמי. אבו ניל שנכנס כמחליף הוא אחד מהם. בעצם חרזי עושה הכל, גם החלפת שחקנים, גם שינוי שיטה כדי לנסות ולעשות את מה שהם עשו בשני המשחקים הקודמים, להצליח להשוות. קונסטנטינוס. סיידר סוחט כדור קרן להפועל עכו. קליימן נשאר בשער ואזולאי מרחיק מאזור הסכנה, הכדור מגיע עד גוטליב. גורש. סיידר. קונסטנטינוס, ספדסיו. אבו ניל פנימה. אבו ניל פתח את העונה בהפועל חיפה, רשם 5 הופעות בגביע הטוטו. העונה שעברה שיחק במכבי אחי נצרת וכבש שם 5 שערים.
שוב עכשיו אבו ניל מנסה להפעיל את הפועל עכו בתוך הדקה ה-71. אתה יודע איך הוא הגיע להפועל עכו, אבו ניל, ניר? לא. חתם על מסמך שבו הוא מבטר... 2,000 שקל, כן. ראיתי. מהפועל חיפה. כן, מבטר על החובות, כן. כשאנחנו מסתכלים על התוצאות של הפועל חיפה, היום הפסד 3-0 בפתיחת העונה שלה, אז אתה שואל את עצמך אם היה מקום להחליף את כל השחקנים האלה, לעשות את כל המהפכה, לשחרר את יוסי דורה, אבו ניל, מי עוד שם? רועש שיסתכסך איתם ויכול להיות שישחק, אבל אבידור. עד עכשיו לא שיחק. יובל אבידור, כן. זהו דורה, 6 העונות האחרונות, הוא לבש אדום בהפועל חיפה. היה גם בקריית שמונה. אורי כהן, יובנוביץ' מאחור, אל גורש. כדור יש של ביתר ירושלים, חרזי לא מרוצה. שמונה אליפויות כשחקן יש לאלון חרזי עם מכבי חיפה, עוד אחת עם ביתר ירושלים. 3 פעמים הוא זכה בגביע המדינה עם הירוקים. תומר סוויסה הולך לקבל את הדקות הראשונות שלו במדי ביתר. יד. סליחי נמצא שם, אג'יץ' נמצא שם, ספדסי הוא זה שיקביע. או איבט, יש לו רגל שמאל טובה, כן. וחזקה. ולכן ביתר ירושלים מציבה 3 שחקנים כחומה, את אחמני, אצילי ואת דסה, ויש פתח בין החומה לבין השחקנים, יש גם את קליינמן, הדס, גרינברג, אנחנו איתך. כן, שלומי, אז אולי יפנה את מקומו לטובתו של תומר סוויסה שהגיע לא מזמן לביתר ירושלים. גורצקי אומר לו, אני רוצה שתיתן כאן הכל ואפילו תכבוש לנו את השני ותסיים את המשחק. ואם אכן במקרה נראה גול של תומר סוויסה, אנחנו נזכה לראות את אותה הצגה שראינו משימון אבוחצירא במשחק נגד סכנין. מסתתרת לציצית מתחת החולצה מספר 99. בוא נראה אם נראה אותה היום. גיבור השבוע בביתר ירושלים, שלומי אזולאי יוצא, תומר סוויסה נכנס במקומו. ומה שעושה כאן קורצקי, הוא מכניס חלוץ על חשבונו של קשר, כשאזולאי מפנה את מקומו לחלוץ שהגיע מבאר שבע. באותו משחק אחד ויחיד שבו אלי דסה כבש שער, כמו שאמרנו, לרשת של באר שבע, מי שהשווה אז היה תומר סוויסה, עכשיו שניהם ביחד. ושניהם צריכים להגן על היתרון שהשיג דסה בדקה השביעית למשחק, 15 דקות לפני תוספת הזמן. ספדסיו. יובנוביץ'. אג'יץ'. קונסטנטינוס. דורה. קונסטנטינוס. כהן. גוטליב משתחרר ובועט.
אקו מאוד מאוד התקפית, מחפשת את השער, יוזמת, תוקפת מהאגפים. משני הצדדים ראינו הכנסות כדורים פנימה, אורי כהן עם הכדור הזה, קודם לכן קונסטנטינוס. גוטליב שהוא אחד מהבלמים, מתווך עכשיו מחוץ לרחבה. בתאר נסוגה לאחור, לא מחפשת בכלל לתקוף, היא רק מנסה לשמור על התוצאה, וזה יכול לעלות לה ביוקר. בעולם הוא לא כבש גוטליב, עכשיו הוא ניסה לכבוש מחר ריוס מול טברבקה קאלה, דרשלר קאלה, שספה כבר 7 שערים בשני המשחקים הראשונים. נו, ומה אתה צריך להגיד על קאלה? עוד אחד שהיה פעם בפועל חיפה. לא, קאלה היה גם בפועל חיפה. כן. וגם בביתר ירושלים. וקוראץ' מועד גבוה. תזכורת לבחירת השחקן המצטיין. אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לערוץ ספורט אחת בפייסבוק, להשתתף בבחירה. אחד מכם הצופים יזכה בנופש בקלאב הוטל אילת. סובארו XV החדשה, מ-129,900 שקלים, כוכבית 6263. מעריב סוף השבוע, לחודש ראשון מתנה למצטרפים, חייגו כוכבית 24-28. קבוצת חג'אג' הבונה את מגדלי הארבעה, מגדלי המשרדים היוקרתיים בישראל. אבו ניל מקבל באגף. קונסטנטינוס. תראה, אמנם קונסטנטינוס עם כדור מאוד לא מדויק עכשיו, אבל אני מאוד אוהב את המשחק שלו. הוא דינמי, הוא מעורב, הוא פותח, הוא יודע מתי להיכנס לאמצע, מתי לפתוח לקו. כבר הכניס מהצד איזה 5 כדורים למרכז הרחבה. קליימן אמנם הסתדר עם כולם, אבל קונסטנטינוס הוא מחליף טוב כאן, אחרי שהחליף את טאגה במחצית הראשונה. אני לא פוסל אפשרות שחרזי ישתמש בו בהמשך כשחקן הרכב. 4,200 צופים באצטדיון טוטו בעכו, רואים את ביתר ירושלים ביתרון של 1-0 בדקה 78 מול הפועל עכו במשחק החמישי של המחזור השלישי. הם חוגגים, הם שמחים, הם רוצים לשמוע את השריקה האחרונה, אבל יש עוד זמן, לפחות רבע שעה עם תוספת הזמן של רועי רנצלייבר, ואנחנו עם כדור חופשי של הפועל עכו. סיידר היה שם, ניסה להגיע אל הכדור ולא הגיע. קונסטנטינוס. גוטליב. אל גורש. כהן. אבו ניל בא כדי לקבל, והכדור מגיע לאבו ניל. שקד רואה את הכרטיס הצהוב הראשון שלו בליגת העל. הלכתי לכדור, הוא אומר, הלכתי לכדור. ספדסיו. ועכשיו השוויון! 1-1 סליחי! השבוע שבו נבקש סליחות, חמדי סליחי משווה את התוצאה בנגיחה יוצאת מן הכלל. כן, אז ביתר ירושלים משלמת על זה שהיא הלכה לאחור, גרמה לעבירות האלה, והכדור מראשו של ספדסיו מגיע לראשו של, מרגלו של ספדסיו לסליחי. נגיחה חכמה, אבל קליימן עם תגובה טובה יותר יכול היה לעצור את הכדור. עבודת רגליים לא מספיק טובה, לא מספיק מהירה של השוער. הנה ההגבהה של ספדסיו. סליחי מנתב את הכדור לפינה הרחוקה, משיג את השוויון, וחרזי מקבל את מה שהוא קיבל בשלושה המשחקים הקודמים, ובצדק. הוא עשה שינוי טקטי, הוא החליף 3 שחקנים מבחוץ, אקו שיחקה בשביל לכבוש, ביתר נסוגה וחטפה את השוויון, ובצדק. יש פה דבר מקצועי אחד, אף אחד לא שומר על סליחי. הוא לבד לגמרי.
את המספריים שלו כולם מכירים, ולמרות זאת אף אחד לא שומר עליו. מכיוון שהוא עשה, הוא עשה תנועה חכמה שעוד מעט אנחנו נראה אותה שוב ונדבר עליה, וזה הבריחה לפינה הרחוקה. ובריחה כזאת גורמת לשחקני הגנה שלא יראו אותך, כי הם מסתכלים לעבר הכדור. אז הנה, בוא תראה מה עושה סליחי. הוא עומד באזור הקשת של רחבת ה-16, ומשם מחכה לתנועת השחקנים ומקבל את הכדור לשטח, פנוי לגמרי. אולי אפילו עבדו על זה באימונים, בכל מקרה נגיחה מבריקה. הוא בטח שמע ממישהו, תהיה לראש ולא לזנב. פררה, הברזילאי בועט, זה נעדף. אל קונסטנטינוס. עדס גרינברג, אנחנו איתך. ובדיוק מה שאתם הזכרתם, שלומי אזולאי שירד כאן לספסל, פתאום קלט ברגע אחד וצעק לקורצקי, אין לנו אף אחד ברחוק, אין אף אחד ברחוק. קורצקי לא הספיק לשמוע, אולי לא שם לב לכך, ושנייה אחר כך ראינו את הגול. קורצקי מאוד מאוד עצבני. יופי של נגיחה. יש לו בכלל מאזן בהחלט בהחלט מרשים לבחור הזה, סליחי. זה השער השביעי שלו מתוך 16 משחקים שהוא משחק, זה יופי של ממוצע. כולם זוכרים לו רק את המספרת, אבל מתברר שהוא שחקן של מספרים, והוא עושה אותם. והנגיחה שלו בתזמון מעולה מכניעה את קליינמן. הנה, שימו לב, היום סליחי עם 3 איומים לשער של ביתר ירושלים, 2 מהם למסגרת, 1 לרשת. כן, וסליחי, אמרנו, בישל מצוין לאג'יץ את השוויון מול סכנין. תראה כאן את התנועה שלו, יש כאן חסימה, שים לב לסיידר. סיידר חוסם את השחקן שלו, וסליחי, שהגיע חופשי מהפינה הרחוקה, כובש את השער. אז סיידר הוא לא מבשל, הוא, אי אפשר להגיד שהוא התחיל במהלך, אבל זה מעורבות של שחקן שעובד בשביל שחקן אחר. אפשר היה לראות את הרמת היד של ספדסיו לפני שהגביע את הכדור, ככל הנראה. ככל הנראה זה תרגיל שעבדו עליו באימונים, ואקו משיגה את השוויון שלה. ביתר הלכה לאחור, אפשרה את ההגבעות לרחבה. בסופו של דבר הגיע השוויון. אז השחקן האלבני הזה לא יודע רק לחתוך במספרת, הוא יודע גם לנגוח. יופי של נגיחה. מוטי, אני לא יודע כמה ייגמר המשחק, אבל ברעיון שאחרי המשחק, אני מוכן להתערב איתך שקורצקי יזכיר את המשחק מול מכבי חיפה. אין ספק שהמשחק הזה השפיע על השחקנים שלו בצורה לא טובה. אין ספק שנחמני צריך לשלוח כדור רוחב, אבל רגל של קונסטנטינוס, והכדור הזה יוצא לקרן. קרן של ביתר ירושלים, 6.5 דקות לפני תוספת הזמן, מחכות לנו כנראה איזה 10 דקות מאוד מאוד מרתקות, מתוחות מבחינתו של מנחם קורצקי. סוויסה. הנה ההזדמנות, גורש מציל, וביתר ירושלים לא ניצלה את ההזדמנות הגדולה שהייתה לה. יש שם שחקן שנפגע, אנחנו רואים את הגבעת הכדור של סוויסה, ותראה את קוראץ'. קוראץ', איזה הזדמנות. עצירה נפלאה של גורש. הוא סוגר את המרחק מקוראץ'. קוראץ', אמרנו, לא מספיק חד, לא מספיק עירני היום. מי שכן היה עירני הוא גורש עם העצירה המצוינת הזאת. קוראץ' פתח עונה נפלאה בהפועל חיפה בעונה שעברה. כבש נדמה לי 11 שערים, אחר כך רק את ה-12. זה הוביל אותו לביתר ירושלים, ועד עכשיו הוא חי על אותו פנדל שכבש בבאר שבע. עכשיו זו נגיחה של קוראץ' לחוץ. נכון, הגבהה טובה של דסה, הנגיחה לא מוצאת את המסגרת. אצילי, סוויסה רוצה את הכדור, אצילי רואה אותו, אבל יש עבירה של כהן על אצילי, ורן שרייבר יראה לאורי כהן את הכרטיס הצהוב. שישה
כרטיסים צהובים, עד עכשיו הממוצע של הצהובים בליגה היה 5 צהובים למשחק, וכאן קצת מעלים את הממוצע של הכרטיסים הצהובים. עד המחזור הזה 69 כרטיסים צהובים הונפו על ידי השופטים. 4 דקות לתוספת הזמן. 4 דקות מלאות עניין, אצילי עם הכדור. והכדור של סוויסה נעדף על ידי גורש לקרן. סוויסה מסוכן, גורש מעודכן, והכדור הזה, כדור קרן של ביתר ירושלים, בידיים של גורש, שממהר לשלוח אותו לסליחי. כובש שער השוויון בדקה ה-80. זהו סליחי, קיבל את זה מספדסיו, וסליחי יכול לבעוט, זה הולך לקונסטנטינו שנמצא בנבדל. אין שער, אין שער. יש סימון לנבדל. אבל רגע, אבל מוטי, יש כאן, אני אגיד לך למה יש שגיאה. אני לא בטוח שהכדור הגיע משחקן של אקו. יכול להיות שהכדור הגיע מתיקול של שחקן ביתר. תסתכל, יש כאן מתפרצת טובה מאוד. חזרה גרועה של שחקני ביתר. סליחי מוביל את הכדור. הנה התיקול ששולח את הכדור מהרגל של שחקן ביתר. נדמה לי שזה מגיע משחקן של ביתר. ולכן השאר לא צריך היה להיפסל. אני לא חותם לך על זה ב-100%. קשה היה לראות, אבל... אנחנו נראה פעם נוספת. את העניין יכול מאוד להיות שהכדור מגיע משחקן של ביתר ירושלים, ומכאן שקונסטנטינוס לא בנבדל ולא הייתה צריכה לבוא שריקה ולא היה צריך להיפסל לשער, אבל זוהי החלטה. בואו נראה עכשיו את זה. כן, הנה, אתה רואה כאן סליחי מוביל את הכדור. כאן יש נגיעה, כן, יש נגיעה של חיימוביץ' בכדור. השער נפסל בטעות. יש כאן שער חוקי מצוין של קונסטנטינוס, וצריך להגיד, אקו ראויה לשער הזה. הכוון הניף את הדגל, אבל הכוון קשה לראות את זה. מי שהיה צריך לראות זה רן שרייבר, שהיה ליד הכדור, אבל לא הבחין בנגיעה של חיימוביץ' ופסל את השער. הטעות היא טעות של השופט. נכון, נכון שקשה היה לראות את זה. נכון שגם אנחנו היינו צריכים עוד הילוך חוזר ועוד צילום בסגור כדי להחליט שאכן הכדור הזה מגיע מחיימוביץ' לקונסטנטינוס, אבל בסופו של דבר העובדה היא שהשער הזה נפסל שלא בצדק. כן, הנה הובלת הכדור של סליחי, הנגיעה כן, הקטנה ספק. של חיימוביץ'. אין ספק. אין ספק. אבל פשוט הפועל אקו עשתה לעצמה מנהג קבוע לפגר כל שבוע, להשוות כל שבוע ולסיים את המשחק ב1-1. אני מאוד אוהב, נכון? אני מאוד אוהב את המשחק של אקו במחצית השנייה. תכף נדבר על זה. רגע, בוא נראה טררה עם הגבהת הכדור. ספדסיו משאיר כדי שהוא יצא, הכדור יהיה של ביתר ירושלים. יש כאן קבוצה שהיא יוזמת. חרזי שינה את המערך, שלח שחקנים התקפיים, הכניס שחקנים ששינו את המשחק, החליף כבר במחצית הראשונה את טאגה והכניס את קונסטנטינוס שהשפיע מאוד על המשחק. בסופו של דבר הם משיגים את השוויון, והנה אולי יצאו עכשיו למתפרצת ואולי ישיגו את שער הניצחון. עם סליחי. אבול ניל, ספדסיו, אג'יץ', 2, לא, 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 יש נבדל. שוב קונסטנטינוס. אליאור סיידר רץ אל הכוון דנו צ'ניק. לא, זה היה סיידר, נכון. אוווה, זרקו משהו על הכוון, אוווה. נזרק משהו על הכוון, האוהדים של אקו ישלמו על זה ביוקר. כן, אבל נוהג נכון רואי רן שרייבר שאומר ראיתי, אני ארשום את זה בדוח. הוא לא יפסיק את המשחק, אבל הם יענשו על זה בחומרה. בוא נבדוק כאן את הנבדל הזה, כאן הביטה של אג'יץ', עמדת נבדל של סיידר. כן, השער הזה נבדל בצדק, נפסל בצדק, יש כאן נבדל של סיידר. הפעם הנפת הדגל והשריקה היו נכונות. הנה זריקת החפץ. זה מה זה, גרעינים שם?
גרעיני הפעולה זה ביוקר היום, לא חבל? אבול ניל משאיר מאחור את מטוביץ', פררה מולו, דקה בתוך תוספת הזמן, דקתיים נשארו עד השריקה האחרונה. איזה מותחן קיבלנו כאן בשניות האחרונות. דורה אל כהן, אורי כהן על הרחבה, יש עבירה. ואנחנו מזכירים לכם שוב את בחירת השחקן המצטיין בדף הפייסבוק שלנו, ערוץ ספורט אחד. אחד מכם יזכה בנופש בקלאב הוטל אילת. סובארו XV החדשה, מ-129,900 שקלים, כוכבית 6263. מעריב סוף השבוע, לחודש ראשון מתנה למצטרפים, חייגו כוכבית 24-28. קבוצת חג'אג' הבונה את מגדלי הארבעה, מגדלי המשרדים היוקרתיים בישראל. דקה ועשר שניות לשריקה האחרונה. לפני 10 דקות הייתם אומרים לאלון חרזי, טקו היה קונה, מחבק אתכם, מנשק אתכם. היום הוא שואל למה לא 2-1 להפועל אקו. את הפסילה לא מוצדקת של אדי קונסטנטינוס, ואם אנחנו כבר כל כך קרבים ליום הכיפורים, אז רואי רנשרייבר, אם יחפש ממי לבקש סליחה, זה כמובן מקונסטנטינוס ומהפועל אקו על פסילת השער הזה. טעה, טעה. קונסטנטינוס באגף השמאלי מחכה לכדור. אין שריקה של רן שרייבר, יש יציאה של ביתר ירושלים להתקפה עם פררה. סוויסה. וזאת צריכה להיות ההתקפה האחרונה במשחק כולו. ההצצה של רן שרייבר אל השעון, ספדסיו עם הכדור. נחמני. אצילי. תמה תוספת הזמן ונחמני לא מנצל את ההזדמנות האחרונה. רן שרייבר מסיים את המשחק. ביתר ירושלים מול הפועל אקו, 1-1, 1-1 בפעם השלישית של הפועל אקו.